לבוש מימו, לחוילי המחדו. נמצאים כאן במקום הכי קרוב אל בוי רוילו מהשכינה הקדושה שאדם יכול להתקרב בוי לו מהזה מוקוי מול מוקוי קודש הקדושים ששם נכנס הכהן הגדול לפני ולפנים לבגי של עם ישראל בגי שאנחנו כרגע כל אחד ואחד מאיתנו יבקש את הבקשה הזקוקה לו הכי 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 משמוצה כולנו ביחד, בואים את הלב, כולם ביחד, 1, 2, 3, אבא, כולם ביחד, אבא! עוד דבר, אבא, שכל הדינים ישארו למעלה, כולם ביחד. לא, לא, מה דינו?